סידרנו לכם עוד סייעת במרכאות שקטה בגן שגורמת לכולם לשבת בשקט. הגרלת דירה בהנחה יוצאת לדרך, וכנראה מדובר בהגרלה האחרונה באזורי הביקוש. רבים כבר נרשמו, במוקד רעננה. הכתבה של דנה אלקצי. אחרי עיכוב ניכר, הגרלה נוספת של דירה בהנחה יוצאת לדרך, ולמרות כוונות משרד האוצר, אזורי הביקוש מככבים ברשימת ההגרלה. זה בעצם אחת ההגרלות האחרונות שהולכות להיות באזורי הביקוש, וההגרלות הבאות הולכות יותר למעשה להתמקד באזורי הפריפריה. אז אני צופה שכמות הנרשמים להגרלה הזו תהיה מאוד גבוהה. הפעם כחלק משינויי מדיניות של השר חיים כץ, 50% מהדירות יוגרלו למשרתי מילואים. חיילי מילואים קרביים יקבלו עדיפות של יותר מ-25% מהדירות. זוהי בשורה גדולה למשרתי המילואים, למשרתי המילואים הקרביים, שאחוז נכבד מהדירות האלה הולך לטובת זכייתם. אני חושב שזה דבר מבורך מצד אחד, מצד שני זה אכן מקטין את הסיכויים של אנשים שבאמת צריכים את הדירה ולא יכולים לגשת לדירה ויש להם הון עצמי מאוד קטן על מנת לקבל את המשכנתה. בואי נזכור שרק דירה ראשונה אנשים יכולים לקבל 75% משכנתה, לא יכולים מעבר לזה. משמע, הם צריכים הון עצמי של לפחות גרוסו מודו 700,000 שקלים על מנת לגשת להגרלה הזו. ההגרלה הנוכחית התעכבה לנוכח התנגדויות של משרד האוצר שרצה לצמצם את ההגרלה בעיקר באזורי הביקוש, והפעם דווקא ערים כמו רעננה, באר יעקב, יבנה ונתניה מככבות ברשימה. בחודש יולי אנחנו רואים שדירות עם ממ"ד ברעננה נמכרו במחיר ממוצע של 3,100,000 שקלים, ודירות של 5 חדרים נמכרו בכ3.5 מיליון שקלים בממוצע, מה שאומר שמחירי ההגרלה כפי שפורסמו נראים אכן נמוכים יותר ממחיר השוק. צריך לזכור שלא מדובר בדירות סטנדרטיות לחלוטין, אבל כפי שכבר למדנו, השוק מתייחס לדירות האלה כדירות לגיטימיות לכל דבר, והמחירים והרווח פה הוא רווח אמיתי. מחירי השמאות באותם ערים מעודכן ל-2020, ופוטנציאל הרווח הזוכים משמעותי ביותר ומגיע למאות אלפי שקלים. טוב, ברור שכשאנחנו מדברים על השילוב של אזורי ביקוש מצד אחד ועל מחירי 2020, אנשים הולכים להרוויח מאות אלפי שקלים ואולי אפילו יותר מזה, מאחר ואנחנו יודעים שמחירי הדירות בתקופה הרלוונטית עלו בצורה דרמטית, שיעורים של 15-20%. רק ברעננה, למשל, דירת 4 חדרים עולה כיום 3,700,000 שקלים. זכייה בהגרלה תניב הנחה של 800,000 שקלים, בעוד 4 שנים הרווח צפוי להיות 1.5 מיליון שקלים. כמות האנשים שירשמו להגרלות תהיה הרבה יותר גדולה, כי אי אפשר למצוא היום כזו עסקה. עסקה של 2.9 מיליון 4 חדרים, זו עסקה מהממת, אנשים הולכים להרוויח פה מעל 1.5 מיליון שקל בעסקה הזו, וכל מי שישב על הגדר וכל מי שיכול הולך להירשם להגרלה הזו, כי מדובר לגמרי כזכייה בפיס. בסבב ההגרלה הנוכחי, 7,600 דירות יוגרלו ביותר מ-20 יישובים. בהגרלות הבאות סיכויי הזכייה ירדו במקביל לאזורי הביקוש. מי שרוצה להיות הבר מזל הבא בתחום הנדל"ן, כדאי שירשם להגרלה. ועכשיו הגענו אל תחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר, מיד. עכשיו זה בא